הזדמנות, ספר לכם משהו, שמיצי לא פה, תקשיבו, מיצי, כל הבית ספר מדבר עליו, למה בן אדם כל הזמן שוכח דברים. איזה צריך אתה... מיצי! מה? בוא, בוא לפה, בוא. מה קורה? מה? מה קורה, שפשפון? מה קורה? מה קורה, קורה? נו, מה קורה? מה? מה? מה, מה? מה, מה? מה? אמרו לנו יש צילומים, נכון? וואי, וואי, איזה פדיחות, יש צילומים. שכחת שיש צילומים? לא, שכחתי, באמת. איזה הפתעה, בחיים זה לא קרה. מה, באמת, אף פעם אני לא שוכח? נראה לך, מלא פעמים אתה שוכח. אה, שכחתי. אין, אין, הבן אדם מכה, אמורה, השתגעת ממנו. אז לאחר שקראנו כולנו את השיר, למה התכוון המשורר ילדים? שלום, בוקר טוב, אמורה. מיצי, איפה התיק שלך? אופס, שכחתי, איזה פתחה, קרקורים. אני שמחה שכולכם הגעתם, זה כבר התקדמות, אבל איפה המטלה שביקשתי? שלום, בוקר טוב, אמורה. מיצי, איפה הנעליים שלך? נעליים? אופס, שכחתי, איזה פתחה, יצאתי נעל, אמורה. תראו תלמידים, לטיול השנתי חשוב להביא רק שלושה חטיפים. יוגב, לא צריך להיסחף. שלום, מה מצב? בוקר טוב, המורה. מיצי, אתה עושה צחוק, איפה החולצה שלך? אופס, שכחתי. תלמידים יקרים, זה נפלא שהגעתם בזמן, זה אף פעם לא קורה, אז כל הכבוד לכם, אני ממש מעריכה ש... מיצי? מיצי, מה קרה לך? אתה בסדר? מיצי, שכחת את השכל שלך במגרש. כך, תתקין אותו. שלום! אני לא מאמין, שכחתי את השכל! ביי ביי! זה לא מסתדר אנטומי. תגידו תודה שאתם שם לא לומדים. תשאל צלם, אתה תופץ אותי עכשיו ברגע אחד הקשים בחיים שלי. יש עוד מעט אספת הורים, ואמא שלי באה לפה, והיום המורה הולכת לספר לה מה זה דברים רעים, ומה היא הולכת לספר לה, ואמא שלי ישר... אבי! איזה יופי, מה זה צוות צילום בפרסה? כן, בדיוק אני אומר להם, וואי, איזה אמא טובה יש לי, וואי! איזה חרון, וואי! איך שם? מתה לך יואבי, נכון, נכון, יש לנו קשר מאוד טוב. אני ליאת, אני אמא של יואבי, הוא תלמיד בבית הספר הזה, ודרך אגב, אם עושים פה צילומים, זה הזמן שלך לפרוץ. מה? כן. אמא, מה אני נראה לך? פורץ כזה שנכנס לבתים? מה פתאום? לא באמת? פורץ, לא פורץ כזה, יואבי. לפרוץ בתחום. אתם יודעים שיש לו ערוץ יוטיוב? תספר להם שיש לך ערוץ יוטיוב. יש לי ערוץ יוטיוב. שאני? הוא מספר את זה מאוד יפה. אין, אין עליו. אז עכשיו, לפני שאנחנו נכנסים, יש משהו שאתה רוצה לספר לי? כן. טיפה אדומה, מכירה את הסיפור? יואבי, בלי השטויות שלך. שאני, בלי השטויות! די! זה אבא ושלושת הדובים, מכירה? נו, יואבי? למה נראה לי שברח להם דוב אחד? הם היו ארבעה. יואבי? במקור. מה? אין בעיה. שאני צוחקים! אני רוצה לשמוע סיפור. הסיפור הוא הארנף שקיבל עונש. די! כן, כן, זה הסיפור. אמא, אתה עושה שיימינג! אתה עושה שיימינג, כולם יראו את זה! אני לא עושה שיימינג, זה שיינינג. אמא! די כבר! רואים שיש לך את השיניים האלה, זה לא, אין פה מה להסתיר. אין לי שיניים כאלה. כל שנה אותו סיפור, אני בא ואני מופתעת, אני לא אוהבת להיות מופתעת. תספר לי בבקשה משהו, אחד, שתיים, שהמורה, הוא יכול לספר. מה? מתחפים לנו לתואר של המורה. סליחה? סליחה, גברת! אני שלחתי עכשיו את אמא שלי שתלך לשם, כי עלה לי רעיון חזק, חבל על הזמן, וזה שווה לכם לכולם ללמוד מזה. אני יודע מה אני אעשה. אני עכשיו הולך לספר לה את הדברים הרעים בהתחלה, ואז בסוף יש משהו אחד טוב שהמורה הולכת להגיד עליי, אז אני אספר אותו בסוף, וזה ירקח את ליבה. הבנתם? קודם מספרים את הדברים הרעים, ככה מהר, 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 ואז בסוף מספרים את הדבר הטוב, ואמא שוכחת מזה... על מה אתה מדבר, יואבי? אז אמרתי להם... אבל אף אחד לא ירקף אותי בתור. יש רשימה מסודרת, הכל פה מסודר. אמרתי להם, חני,
אוהב את אימי היקרה, שהיא תמיד נחמדה וזה... ארנבון מתוק שלי, אה! טוב, יואבי, אז חמוד שלי, תקשיב, באמת, אני רוצה פשוט לא להיות מופתעת. אני לא אכעס, בסדר? לא אכעס. בסדר? אולי אני אתעצבן, אולי אני אכרים לך את הנייד. את לא תכרים לי את הנייד. אולי אני... הנה, אני לא תסתגיד לי. אולי, אי אפשר לך, תבין מה תספר לי, יואבי. אני לא יכולה, אבל אם אני אשמע את זה מהמורה, ואתה לא סיפרת לי, אוהב אבוא אליך. קדימה, זה הזמן שלך, אני רוצה לשמוע. אז אני מספר לך. אז שנראה לך, סתם. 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 אז תראי, מעשה שהיה, כך היה. נו, תספר כבר, יואבי. אני מספר, זה מתקשה לי. היינו למטה, היה שיעור חופשי. אז לא היה לי מה לעשות, הסתעממתי בזה, לא היה מה לעשות, לא. אז הלכתי, לקחתי אבן, ומהמגרש למטה זרקתי אותה, בום, נתקע בחלון, נשבר החלון. אז המורה באה, צועקת עליי, יואבי, שינתו, מה, למה שבר את החלון? איזה יופי, יואבי. אני לא מאמינה. מהמגרש לקחת אבן, זרקת אותה, וקלעת בול לתוך החלון? זה טוב. ברור שזה טוב, אתה מוכשר. אתה יכול להיות שחקן כדורסל גאון. אמא, אני מוכשר. בטח שאתה מוכשר. אני מוכשר. היום אני רושמת אותו לחוק כדורסל, היום. יש! חוק כדורסל. מה, עם אבנים שזה זאת? לא, כדורסל אמיתי. אתה יכול להגיע רחוק, אתה יכול להגיע אפילו להפועל NBA. הפועל NBA? בטח, אתה יכול להגיע לשם בקלות. לא ראיתי כישרון כזה. אז כולם לדעת, יואבי הולך להיות בחוק כדורסל כל שבוע. איזה כיף, איזה כיף. זה דבר טוב, אני לא ביקשתי דברים טובים. בסדר, רציתי... דברים רעים. רציתי להתחיל במשהו טוב קודם, הבנת? אין בעיה, יואבי. אז עכשיו אני אגיד לך משהו אחד רע שהיה... כן. היה איזה שיעור אחד שאני דיברתי בכיתה. לא אני דיברתי, אבל למה שאני? היא חשבה שאני דיברתי. אוקיי. אז היא אמרה לי, צא החוצה, יואבי, שיצור, לך! תצא! אז יצאתי החוצה, והשתעממתי, לא היה לי מה לעשות. אמא יקרה שלי שאני אוהב, לא היה לי מה לעשות. אוקיי, אוקיי. אז לקחתי, היה שם כאלה טושים וכל מיני צבעים. אז ציירתי על הקיר את הפנים של המורה. והוספתי לה קרניים ושפם ככה ארוך וזנב. וכל מיני, וכתבתי עליה שטויות, אבל בלי כוונה, הנה תסתכלי, את רואה על הקיר, ציירתי את המורה, סגר. יואבי, זה ציור שלך? לא התכוונתי, אבל... וואו, איזה כישרוני! ציירת אותה בול, היא נראית ככה בול! מה? מה, זה ככה היא נראית בול, וגם עם הקרניים, זה בול! זה אני ציירתי! כן, היא מחשיפה כזאת המורה. התכוונתי לזה, זה בול! יואבי... תראי, זה יופי, עשיתי גם זנב יש לך. אתה אומן? אני אומן. אתה אומן. אם אני טוב. צריך להציג את הדברים שלך בתערוכות. במוזיאונים, בכל העולם. במוזיאונים, נכון, יואבי. אני טוב. אז רגע. אני אקרא לציור הזה המונה עליזה. המונה עליזה. מהמם, יואבי. אז ראשון ושלישי אתה בכדורסל, שני ורביעי אתה בחוג ציור. יש! וואו. יואבי, מה זה שימחת אותי? כישרון. חשבתי שאתה הולך לספר לי דברים עכשיו, חבל הזמן, ופתאום... כישרון אחרי כישרון. כן. טוב, אז יופי, אז יש דברים טובים, אז אני שמחה לשמוע. תראה אמא עוד פעם. מה? נראה לי עוד פעם מישהו, תסתכלי רגע. אלה היו הדברים הרעים, אבל היא לקחה את זה אחרת. עכשיו אני אשפר לה את המשהו הטוב. אמא! לא, אני לא רואה, בסדר, יש לנו זמן, עוד לא תורא. בסדר, אבל הגיע הזמן לדבר החשוב מכולם. עוד דבר טוב? אמא, לסוף, השארתי לך את הדבר הכי הטוב! אני גאה בילד הזה. רואים את ההשתפרות שלך, זה מדהים. קדימה, יואב, אז תספר. אז רציתי לספר לך שהייתה תחרות בבית הספר, תחרות קריאה, ומי נבחר מכל הילדים? כולם להיות הקורא המצטיין? יואבי? יואבי שינצור! אתה? המצטיין שלך? הכי טוב, מקום ראשון בכולם, בקריאה! אז אם אתה יודע, אם אתה יודע לקרוא, אז בטח אתה יכול לקרוא את זה. אמא, באמת, קטן עליי. תקרא. כתבה לי פה משהו. בבקשה. אני מכירה את השיטה שלך, לספר לי קודם דברים רעים, ואז לספר לי משהו טוב. ואז לספר לי משהו טוב. הבנת את זה, יואבי? לא כל כך. בבקשה. זה לא יעזור לך, השטויות האלה, הנייד מוחרם? שמי לי ארנב. נכון, יואבי. הנייד מוחרם? הנייד מוחרם. למה? אמא, אני מתחנן, סליחי לי.
רק לא נייד, לא נייד היקר שלי, אמא. בבקשה, יואבי. אה? אל תתחנן, זה לא יעזור לך. נכון. אמא, אמא, בבקשה, אני מבטיח לך, מבטיח לך, נשבע לך באמא שלי. כן. שאמא צולחת לי הפעם, וזה הפעם האחרונה בעולם. כן. אני ילד הכי טוב. אני אבוא הביתה, אשדר את החזר. אני אשטוף את הבית, אני אחליף לכלים הצעים, הכל, הכל אני מבטיח לך. אוקיי, יואבי, אז בבקשה. אחד גבינה, שתיים פיתות הקטנות, לא, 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 סלט לא, ביצים, לא, מה זה סלט לא, ביצים? זה לא מה זה כוונה? זה פתק למכולת, יואבי. לא, זה. לא מאמינה להבטחות שלך? אמא! לא מאמינה, לא מאמינה להבטחות שלך. למה? כל הזמן אתה טוב, יאללה, יאללה, אנחנו כבר צריכים להיכנס נראה לי. מה שעה? 2:30. כן, 2:30 עכשיו, יואבי. אז קדימה, יואבי, תן לי את הנייד. לך תביא לי את הנייד מהתיק. כל האימהות שצופות בסדרה, ככה מחנכים את הילדים. ככה לא מחנכים את הילדים! וזהו, הם מתחנכים, מתיישרים. אם אתם רוצים לחנך טוב, תנו לילדים ממתקים, גם על דברים רעים. ככה מחנכים, ככה. עם השיניים שלך לא הייתי אוכלת ממתקים אף פעם. שי, די, כבר. מספיק, גם ככה אתה גר אצל הרופא שיניים. תן לי את זה כבר. יואבי? אני אומר רם רם והטלפון. מוכרם, יופי. הנייד שלך פה עכשיו, אולי תלמד לא לעשות כל מיני בלגני בבית ספר. אני מתגרגר, אני לא... תביא את זה לפה. טוב. אמא. מה? יש לי שאלה. כן. איך את בקריאה? יצאת כמו הבן שלך? ברור, מה זאת אומרת? מעולה. אני רואה ספר כזה, אני קוראת בדקה. מה זה שטויות? כן. אז מה כתוב כאן? אני כתבתי. כאן כתוב, תסתכלי לשם, עם חץ לשם. מה יש שם? אני לא רואה שום דבר. סתם, יש שם ילדים, כיתה. יש שם. יאבי! יאבי, בוא יש לנו אוסף הדורים, בוא לבוא, תביא את הנייד. שאתם שם לא לומדים.